כמו יום העצמאות, יש צורך להתחיל מבראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים. למה ריבונו של עולם ברא? איננו יודעים לענות. כפי שאיננו יודעים לענות על כל דבר שקשור לרצונו יתברך, שהוא מעל העולמים. אבל אנחנו יודעים לענות מצידנו. דיברה תורה כלשון בני אדם, ומצידנו ריבונו של עולם ברא את השמיים ואת הארץ בגלל שהוא רצה שתהיה לו דירה בתחתונים, כמו שכתוב במדרש תנחומה, כי הוא רצה שהארץ תאיר מכבודו, כי הוא רצה שתופיע הנהגת הייחוד בעולם, כלומר שיתקיים ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אחד הוא אלוקינו בשמיים ובארץ. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בעליונים כולם קדושים, כולם טהורים, כולם פותחים את פיהם קדושה וטהרה, שירה וזמרה. ברור שהוא אחד. אבל הארץ היא כל כך מסובכת. העולם החומרי, העולם הבהמי, העולם היצרי, אבל זה רצונו. שהארץ גם היא תאיר מכבודו. אבל זה לא הצליח. חטא אדם הראשון, חטא קין, דור המבול, דור הפלגה. ואז ריבונו של עולם עשה מהפכה. מראש הוא הכין מהפכה. אברהם אבינו ועשך לגוי גדול. ומתוך כך ונברכו בך כל משפחות האדמה. מן הגוי הגדול הזה תהיה ברכה לכל הגויים עלי אדמות. למען דעת שלא רק יחידים טובים וצדיקים יכולים להתהלך לאור דבר השם, כי צדיקים היו לפני אברהם אבינו ובזמן אברהם אבינו ואחרי אברהם אבינו, אלא עם שלם, עם עם ארץ, עם מדינה, עם צבא, עם כלכלה, עם ארגון, עם חברה, עם עוז, עם ממשלה. עם שלם יכול לומר שמע ישראל השם אלוקינו
השם אחד. ממלכת כהנים וגוי קדוש. ועשך לגוי גדול. ומי גוי גדול אשר לו חוקים טובים וצדיקים? ומי גוי גדול אשר לו אלוהים קרובים אליו? אבל גם זה לא הצליח. היה חורבן. הממלכה הייתה ממלכה של רשות. רשות בין אדם לחברו, קלקולים כלפי ריבונו של עולם, התבהמות האדם, ולכן היה חורבן גדול. חורבן שיכשיר אותנו להיות לעם השם ולבנות מדינה שהיא יסוד כיסא השם בעולם. וכך נמשכו השנים ודורות ומאות השנים עד שריבונו של עולם החליט שהקיץ הקץ. עד שריבונו של עולם החליט שהגיע הזמן לבנות אותה מדינה, אותה ממלכה, יסוד כיסא השם בעולם. ואז הוא הזריק בעם ישראל נשמות חדשות שמתאימות, לא נשמות של גלות, אלא נשמות של ארץ ישראל, נשמות של מדינה, נשמות של עצמאות. אדון כל הנשמות הכין נשמות כאלה, שכמובן הנשמות האלה הן לא מנותקות מכל הנשמות שהיו, הן תוצאה, הן זרימה, הן המשך, הן תולדה. והנשמות האלה כבר הייתה צרה להם מסגרת הגלות. הנשמות האלה רצו בניין הארץ ושיבת ציון וקמת המדינה ומלחמות ישראל. והנשמות האלה למאות ואלפים ורבבות ומיליונים נמשכו אל ארץ ישראל. ונשמות מסרו את נפשם ועסקו במלאכות האלה. ופועל השם הצליח בידם. הארץ הזאת שהייתה שממה הפכה לגן השם. היישוב הזה שהיה דל, הלך וגדל. אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים, מיליונים. והמדינה הוקמה בחסדי השם עלינו. ומלחמות ישראל פעם אחר פעם הכריעו והכניעו את האויב. והכלכלה הולכת ומתחזקת. והעם היושב בציון הולך ומתאחד. והתורה חוזרת לארץ ישראל.
ויתר שאת. תורת ארץ ישראל. מי שאינו רואה כל זה, הוא עיוור. ומי עיוור? עבד השם. אומר ישעיהו הנביא. הוא עבד השם. הוא מסר נפשו לשם. אבל הוא עיוור. ומי עיוור? כמשולם. הוא שלם. בתכלית השלמות. חוץ מדבר אחד. הוא עיוור. הוא לא רואה שעכשיו מתקיימת מגמת בריאת כל העולמים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית בשביל התורה שנקראת ראשית. ראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית. כי עם ישראל הוא התורה. התורה כתובה באותיות אלוקיות בהוויה. והתורה כתובה באותיות נשמה. בסגולת האומה הישראלית פנימה. והנה הגיע הזמן. הגיע הזמן שמתחילה להתקיים מגמת בריאת כל העולמים עם הקמת מדינת ישראל. אלא כמובן, זה מסובך. מיד עם בריאת העולם ידענו שזה מסובך. מיד עם הופעת אברהם אבינו ידענו שזה מסובך. אבל זה התחיל. ואף כוח לא יוכל לעצור את זה. אם קום מדינת ישראל, העולם נולד הולדה שנייה. לא רק עם ישראל קם לתחייה. כל המין האנושי קם לתחייה. כל ההוויה קמה לתחייה. כל המטרה של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כמה נצריה. גדול. יום קיבוץ גלויות. כיום שנבראו בו שמיים וארץ. שמיים על הארץ. מובן מאליו שזה מסובך, שזה לוקח זמן, שצריך להתאזר בסבלנות. מובן מאליו שהעם היושב בציון הוא חולה. אבל העם היושב בגלות הוא לא חולה, הוא מת, הוא עצמות יבשות. והעצמות היבשות קמו, ועכשיו העם הוא כבר לא מת, הוא רק חולה.
אבל הוא יתרפא. והוא מתרפא. כאשר הקדושה הגנוזה בתוככי האומה נפגשת עם הקדושה הגנוזה של ארץ ישראל, שתי הקדושות יחד מולידות את הריפוי הרוחני הפנימי של האומה. שכמובן אנחנו השליחים הנאמנים של ריבונו של עולם בעמל הרפואה הזאת, אבל זה לא מתחיל איתנו, זה מתחיל מריבונו של עולם שהחליט שהגיע הזמן שהקיץ הקץ. הרבה סיבוכים היו, הרבה סיבוכים יש, והרבה סיבוכים יהיו יותר קשים מאלו שיש היום. ומתוך שמתגברים עליהם, מזדקחים, מתאהרים, מתרוממים, מתקרבים אל ריבונו של עולם, עד שיתקיים והארץ האירה מכבודו. קודם הארץ הזאת ומתוכה כל הארצות שבעולם. והתקיים, תתקיים המחשבה האלוקית העליונה של שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אחד הוא בשמיים, אחד הוא בארץ. אשרינו שאנחנו נמצאים היום. זה לא בזכותנו, זה בזכות כל הדורות של עם ישראל, ובמיוחד על פי החלטה אלוקית, חסד אלוקי, מתנה אלוקית. אשרינו שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.